המרכז לתרבות מונגשת מציגי כיתת אומן. שלום לכולם וברוכים הבאים. אנחנו מאוד מתרגשים להיות כאן איתכם במשדר של כיתת אומן, במרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים, המועבר דרך ערוץ היוטיוב שלנו. שמי ענת ברנוי ואני קריינית במרכז. היום אנחנו מארחים את הסופרת שרון חיון גינת, שאני שמחה לציין שאת מרבית ספריה זכיתי להקליט. שרון חיון גינת היא סופרת צעירה ומוכשרת, שאומרים עליה כי פרצה את כל תקרות הזכוכית בארץ בתחום הספרות הרומנטית אירוטית ספריה הם רבי-מכר. וסוחפים אחריהם קהל מפרגן, והייתי אומרת, אף מעריץ. קוראות, מצטטות ואפילו מקעקעות על גופן, משפטים מתוך ספריה. היא כתבה את צמד הספרים הראשון שלה, הלוויה הלוחמת, והם יצאו בשנת 2018 כדואט ביום אחד. אחר כך, באותה שנה, יצא לאור ספ... צמד ספרים נוסף, האריה האגדי, בהוצאת יהלומים. ולאחרונה, ביולי 2024, הוציאה לאור טרילוגיית ספרים בשם "היהלום הכחול", הכוללת את הספרים סטילר, המלך דוד ועמנואל, בהוצאת ספרות שנוגעת, אולי ככה... נראה למצלמה, מצלמה, עמנואל, המלך דוד וסטילר. אז אין שמחה ממני לפגוש היום את הסופרת שלקחה את הז'אנר הרומנטי-אירוטי למקומות חדשים. ברוכה הבאה למעוננו, שרון חיון גינת, מה שלומך? בסדר גמור, שמחה להיות, מאוד להיות פה. איזה כיף גם אנחנו חיכינו לך. <laughs> אני חושבת שאנחנו נתחיל בהיכרות, כי אחרי הקדימון הזה שעשיתי, כן. אני בטוחה שכולם סקרנים לדעת מי האדם שעומד מאחורי הספרים. אז מי את, שרון חיון גינת? איפה גדלת? האם כתבת וחלמת תמיד להיות סופרת? האמת שכן. תמיד, תמיד כתבתי. Um, ותמיד ידעתי שיום אחד אני אוציא ספר לאור, לא ידעתי איזה ספר, אבל זה היה כזה חלום רחוק. זה היה משהו, מטרה בחיים. ו... זה תמיד ידעתי שאני אוציא ספר לאור, לא ידעתי שאני אהיה סופרת, אבל ידעתי שספר שלי יצא לאור יום אחד. איפה גדלת? גדלתי בצרפת. אוקיי. Okay. Uh, אני עולה חדשה מצרפת, עליתי בגיל 21. Uh, uh, גדלתי בצרפת, היום אני... Uh, בארץ, כבר 17-18 שנה, נשואה, פשוט שלושה ילדים, בת 38. זהו. צעירה? כן. יש דבר אחד שמאוד הרשים אותי אצלך. את עולה חדשה, כן. את מגיעה לארץ, העברית עדיין לא מושרשת בך. לא. זאת אומרת, בשונה מסופר הגיל שגדל כאן ומכיר את השפה מיום מיוולדו, את מחליטה לכתוב בעברית, נכון. שזה אמיץ מבחינתי וראוי להערכה. אז ספרי לנו את תחילת הדרך, את ההתמודדות הזאת עם הכתיבה בעברית, ואיך בסוף זה מתגבש שאת מוציאה בבת אחת דואט של ספרים, ממקום ש... אז כמו שאמרתי, אני תמיד כתבתי, כתבתי נובלות, ספרים, ספרים במגירה, סיפורים כאלה שמאוד אהבתי לכתוב. לא משהו שהיה נראה לי וואו כזה להוציא לאור, אבל כתבתי בצרפתית תמיד. ואני לא כותבת, לא הייתי כותבת כאילו כל הזמן, הייתי כותבת שהיה לי משהו שרציתי לכתוב, ומדי פעם היו יכולות לעבור שנתיים בלי שאני אכתוב, והיו יכולות להיות חמש שנים שאני אעשה רק לכתוב לעצמי. את הספרים בצרפתית את פרסמת? לא, אני במגירה. הם גם לא מספיק טובים כדי לפרסם. זה היה ממש לעצמי. ואז עליתי לארץ והתחתנתי, ונולד לי ילד ראשון, הבכור. וכשהוא היה בן שלושה חודשים בערך, הוא חלה בדלקת חיות. הגעתי לרופא, בעלי אז עבד על הקו תל אביב ניו יורק כל הזמן, באותו זמן הוא היה בניו יורק. הגעתי לרופא, הוא נתן לי איזושהי אנטיביוטיקה, הוא אמר לי, תקשיבי, הוא קטן מדי, אם החום לא יורד לו תוך 24 שעות, את לוקחת אותו מיד למיון, ואני הייתי צעירה, ומאוד מאוד אה, בחרדה מהדברים האלה. והגעתי הביתה, ובאתי לתת לו את האנטיביוטיקה, ואני קולטת שאני לא יודעת לקרוא את ה... איזה אה, תסכול. את ההוראות של הרוקח. אני פשוט, ואז אני מצלמת לבעלי, אז, לא, זה... זה היה לפני 13 שנה, עוד לא היה אייפונים, זה היה נוקיות של פעם. ו ואני מחכה שהוא יתעורר כדי שהוא יגיד לי, ואני מתקשרת לגיסתי, והיא מגיעה והיא נותנת לו ו וכזה. ובאותו רגע זה עשה לי מין פלשבק, כי אימא שלי היא... היא הפוך ממני, היא ישראלית שירדה לצרפת. אה, <אח> אוקיי. Okay. והיא אף פעם לא למדה את השפה הצרפתית. וזה משהו שנורא תזכה לא אותי כילדה. כי היא אף פעם לא עזרה לי בשיעורי בית, היא אף פעם, היא לא הייתה אלא אינטראקציות עם חברות שלי. כאילו, זה משהו שתסכל אותי כילדה, ש... שהיא לא למדה את השפה. זה היה מחסום. זה היה מחסום. ו... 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 ובאותו רגע, כאילו, עם הבן שלי, אמרתי, אוקיי, אני לא יכולה להיות במדינה שאני לא יודעת את השפה. במיוחד לא כשזה נוגע במשהו כל כך חשוב, בריאותי בשביל הילד. אז, אז אני לומדת עברית, ומאותו רגע... החלטתי שאני לומדת עברית, אני קוראת רק בעברית, אני לא עובדת יותר בעבודות שמדברים צרפתית, למרות שהייתי, כשגרתי שגר, בנתניה זה היה קשה, <laughs> אבל uh, uh, הייתי עובדת במכירות בצרפתית, כל מיני דברים, פתאום רציתי רק עברית, uh, אני קור... קראתי ספרים רק בעברית, התחלתי להעתיק uh, uh, כתבות מעיתונים, uh, התחלתי ללמוד עברית, ואז הגיע לי הרעיון של הלוויה. שנתיים אחרי זה. איך הוא מגיע הרעיון הזה? כי זו דמות מאוד מיוחדת, אנחנו נדבר עליה בהמשך. האמת שזה רעיון שהתנגן לי הרבה זמן בראש. והיה לי כמעט הכל כתוב, היה חסר לי. ידעתי שכאילו זאת תהיה גיבורה שנאנסה ושתנקום ושת... בה אנס שלה. כאילו זה היה. Okay, זה היה המוטיב המרכזי. המוטיב. והגיבורה הזאת, ידעתי שתהיה גאונה. זאת אומרת שהייתי שאני... צריכה... נקמה גאונית. תכף נגיע אליה. אני רוצה קודם כל, על ההתחלה, על הכתיבה שלך. כי אנשים שגדלים פה בארץ, חוששים לכתוב. ואת מגיעה ולומדת את השפה תוך כדי כתיבה. כן. אני יודעת שגם נעזרת בכל מיני קוראות בטא. נכון. תספרי את זה, זה מסע ממש מרתק. אז כשהרעיון של הלוי הגיע, ממש כאילו פתחתי את המחשב, והייתה לי התלבטות שנייה, כאילו... כי באופן טבעי אני רוצה לכתוב בצרפתית, אבל באותם שנתיים שלמדתי רק עברית, אז העברית קצת השתלטה, השתלטה לי, כאילו הרגשתי שאני גם חושבת בעברית וחולמת בעברית. חורית. ואפילו כשכולם היו אומרים לי, למה את לא מדברת עם הקטן בצרפתית, כאילו, והייתי אומרת להם, אבל אני משתמשת בו ללמוד עברית, אני לא יכולה לדבר איתו בצרפתית. ו... ואז פתאום הייתה לי איזו התלבטות, טוב, תנסי בעברית. ו... והתחלתי לכתוב בעברית. Um, מי קורא ראשון את הכתיבה בעלי? שלך? הוא קורא ראשון, הוא קורא, והיה לא איזושהי, אומר. אז, אז הוא קרא. בהתחלה הוא היה קורא, הייתי כותבת פרק ונותנת לו, פרק ונותנת לו, ובאיזשהו שלב, ממש בהתחלה, הוא קרא קטע והוא צחק. אז אמרתי, למה אתה צוחק? אז הוא אמר לי, את חושבת בצרפתית וכותבת בעברית, זה לא עובד. אני נורא נעלבתי. מזה שהוא צחק, אז אמרתי לו, תצחק, תצחק, יום אחד זה יהיה רב מכר. אז הוא עשה לי, כאילו כזה דבר. עכשיו הוא אוכל את הכובע. לא, האמת שהספרים האלה לא היו יוצאים בלעדיו, כי אז אחר כך, כשהוא קרא הכל אחרי העבודה שלי בעברית, אז זה היה משהו אחר. כשסיימתי לכתוב את הספר, אז עשיתי המון שכתובים. ונחשבתי בקורסי עריכות, עריכות לשוני, עריכה לשונית, עריכה ספרותית, ואחרי כל שיעור הייתי אה, לוקחת את כל מה שלמדתי, חוזרת לטקסט ומתקנת אה, לפי זה, ואז הייתי לומדת איפה הטעויות הטעויות שלי. איפה... יש לי גם איזושהי דיסלקסיה קלה, אה, שזה הבטאות נורא עזרו לי, כי למשל שמלה הייתי כותבת שלמה, כאילו הייתי... מסקרת את השין ולמד אוטומטית, וכאילו בגלל התיקון של הבטות, הבנתי שאלה אותיות שאני, שאני מסקרת אוטומטית, והיום אני, אני לא מסקרת אותן. אגב, אני מסקרת אותן כשאני כותבת, ואני יודעת לחפש אותו, את הסיכוי... ולמצוא ל... אותן ולתקן. תסבירי לקהל שלנו, מה זה קורות בטא? קורות בטא זה קורות שבוחרים. עדיף קורות שלא, אותך, שלא מכירות אותך. קורי בטא, כאילו זה לא רק קורות. שולחים להם את הכתב יד, כשהוא לפני עריכות, ממש כאילו אחרי כמה שכתובים, בשל, לא משהו בוסרי, כי לא רוצים להתפדח, גם רוצים להעביר משהו שיענו מזה, אבל עדיין לפני עריכות, ומבקשים מהם הערות על הכל. שזה מתי הם צחקו, מתי הם השתממו, מתי הם בחו, מתי הם כעסו, מתי הם הזדעזעו, הכל, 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 מאוד מאוד, מאוד חשוב. Uh, לדעת אם הם קראו משפט פעמיים או יותר, כי משהו לא היה מובן, או משהו לא היה כתוב, הכל, הן מהירות ממש ממש על הכל. ואז uh, עם הערות קוראות ביתא, חוזרים לכתב יד, מתקנים אותו, ואז הוא בעצם מוכן כבר לעריכת uh, ספרותית. את עושה ממש עבודת נמלים. כן. כאילו, כמה קוראות ביתא היו? ללוויה היו שלושים. שלושים כן. קוראים או קוראות שנותנים לך הערות? ואת לוקחת כל, כל הערה, יום. וחוזרת לטקסט, ומתקנת, והולכת ולומדת, וחוזרת לטקסט ומתקנת. כן. להוריד לור, לפניך את הכובע. שבא. ואיך היה המפגש הראשון עם הוצאה לאור? כי במפגש הראשון את לא מוכרת. אוקיי, אז ככה, היה... האמת שאת את הוצאת יעלומים היא הייתה הוצאה, הוצאה יותר קטנה בזמנו. הז'אנר רק היה בחיתולים בארץ. היא הייתה הוצאה יותר, לא הכרתי את ההוצאה הזאת. הכרתי סופרת, הכרתי, כי קראתי ספרים שלה, לא הכרתי אותה, סופרת מההוצאה הזאת, שהיום היא העורכת הראשית של ההוצאה, קוראים לה שרון צוהר. Okay. סופרת שהוציאה גם המון רבי מכר, שהיא סופ... אחת הסופרות של הז'אנר. ובזמנו היא בדיוק הוציאה אחד הספרים המדהימים שלה, כשהגלים מתחזקים. כשאני, כשהספרים שלי עברו בטא, אני קראתי את הספר שלה. הבנתי. ובמקרה, אה, אה ואחרי הקריאת בטא עשיתי את התיקונים והכל ושלחתי את הספר ל לאחד ההוצאות הגדולות. אה, והוא התקבל. לא יאומן. כן. לא, הוא... לא יאומן. הוא התקבל. אה, התקשרו אליי, שלחתי להם רק את הספר הראשון. של הספר הראשון אין הרבה אה, צנות אירוטיות, כי זה כל ההתחלה והכל וזה. אני גם אוהבת למשוך, אני כותבת סנוברן, אז אני לא כאילו ישר שולחת את הגיבורים למיטה. <laughs> okay. אני אוהבת את הבנייה של המתח מיני ביניהם, כדי שהקוראי ירצה באמת להיכנס איתם למיטה. אז אה, והם הם, הם התקשרו אליי ומאוד אהבו, אה, והם אמרו לי, תקשיבי, אבל צריך יותר אירוטיקה. אמרתי להם, אוקיי, תקשיבו, זה ארבעה ספרים. יש שם מלא אירוטיקה בספרים ההמשכתי. הספר הראשון הוא... לא, אבל צריך יותר, הז'אנר היום, כאילו, היא היה קצת זלזול בז'אנר, אנחנו, לא אכפת לנו מעלילה, אכפת לנו מהאירוטיקה. והיו לי התשעצ... התשעצויות עם כמה אורחים וסופרים לפני, <coughs> סליחה, אה, אורחים שלמדתי אצלם עריכה והכל וזה, שאמרו לי, תקשיבי, את לא מוכרת, לא זה, אין, אין, אין כאילו... סיכוי שאת תתקבלי להוצאה לאור. זאת המחשבה הראשונית. כן. זה לכן הוא... אני אומרת, שאת פר... לא רק פרצת כל תקרת זכוכית, גם מזה שאת מגיעה בלי שפה, ובסוף מוציאה את הספרים, והם הופכים להיות לכאלה רבי מכר. זה... הדרך היא מאוד מעניינת, היא נותנת ממש אה, מודל לחיקוי. כן, כן, אבל אחרים. זה דברים גם, הרבה, זה... הרבה דברים גורליים. מתוך 30 קורות ביתה, אחת הקורות ביתה שקרה, חברה הכי טובה שלה, הייתה גרפיקאית של אחד האתרים ש... של חנויות הספרים. אז היא דיברה איתה על הספר, והיא אמרה, רגע, אני מכירה מישהו בהוצאה הגדולה הזאת, תשלחו, ואז כאילו היא דיברה איתם, ואז הם באמת קרו, ואחרי שבועיים הם חזרו אליי. אז כאילו היה גם הרבה כאילו מזל וגורל. <אם> ואני כאילו, כשהם נתנו לי את היערה הזאת, עכשיו, אני הייתי אחרי 30 קורות ב', זאת אומרת, הייתי כבר... מגודשת. כן. כל ביקורת ידע, ידעתי לקחת בקור רוח, ואפילו ברוח טובה והכל וזה, כי זה באמת... וזה, וזה לא אהבתי, כי הם פספסו, כאילו, הם רצו אירוטיקה. ואני רציתי רומנטי אירוטי, רציתי לספר סיפור אהבה, ולהוסיף בסיפור הזה אירוטיקה. תדעי לך שזה גדלות נפש לשים את עצמך במקום שלא יודע, ובו... בואו תגידו לי, ולקבל את ההערות האלה, כי נוגעים בבייבי שלך. נכון. ביצירה הכי אינטימית שלך. נכון, אבל אמ�, תראי, היו הרבה, יש צנות שאמרו לי, תקשיבי, זה מזעזע. וזה לא צנות שהורדתי, כי מזעזע זה טוב. כאילו, להפך, זה היה, זה, זאת הייתה תגובה שרציתי לקבל. לי היה יותר חשוב דברים השלילים כמו משעמם ודברים כאלה, ופה יכולתי לעבוד, אבל... מזעזע או עצוב מדי, וזה, זה ביקורות טובות לדעתי. תגידי, כמה זמן לוקח לכתוב את כל הספרים האלה? את הלוויה לקח לי שנתיים, ואת אריה גדי שנתיים וחצי. מדהים. כן, ואת הטרילוגיה חמש שנים. כן. וואו. כן. יש לי שאלה, מעניין אותי, אם העובדה שבאת לכאן וכתבת בעברית והתעמקת בשפה, האם זה יצר אצלך? חיבור אה, חדש ועמוק יותר למקום, לארץ, לתושבים לגמרי. בה. לגמרי. ואם זה שינה את חוויית העלייה, חוויית העלייה שלך? תראה, אני אגיד לך מה, אני עליתי לארץ מצרפת מציונות. כאילו, עולים חדשים הם בדרך כלל אנשים ציונים מאוד. זה כאילו, בגיל 21 סיימתי את התואר שלי בצרפת ואמרתי, זה או עכשיו או אף פעם. לפני שאני אתאהב, לפני שאני אביא לילדים, לפני שאני אכנס לקריירה. עכשיו, זה, זה משהו שידעתי. יש שני דברים שידעתי בחיים. אני אכתוב ספר ואני אעלה לארץ. וכן, האמת שכאילו בצרפתית אני כותבת מאוד יפה. גם יש לי תואר בספרות, וזה אחד הדברים גם שתסכלו אותי, היה לי חשוב לכתוב מאוד יפה בעברית, בגלל שבצרפתית אני כותבת נורא יפה, והתאהבתי בשפה העברית. הרבה פעמים אומרים, צרפתית היא השפה הכי יפה? לא. כאילו... איזה כיף כן. כן. לשמוע, כי באמת, בשפה העברית יש לה כל כך הרבה רובדים. היא רובד מאוד עש... עשירה, היא מאוד יפה. אני כל כך אוהבת לראות את הטקסט שלי, גם אחרי תיקוני עריכה של אורחות. כי אני לומדת עוד יותר. כאילו, אה, זה מעשירים לי עוד יותר, זה, אני מאוד אוהבת... אני אה... מרגישה שזה חיבר אותך למקום, וגם לאנשים. הכרת כל כך הרבה אנשים במסע הזה, כן. וזה מחבר אותך נכון. למקום, את יודעת? נכון. אין מחסוק, כמו שסיפרת על אימא. מחסום של שפה, זה גם פחות מחבר אותך למקום ולאנשים ולסביבה. נכון. אתה נשאר די מבודד. נכון. ואת עשית את זה בגדול. עכשיו שאלת השאלות. בחרת לכתוב ספר שהוא רומנטי סלש אירוטי עם תיאורים גרפיים בלתי מתפשרים. נכון. ואני, שתביני, אני הקלטתי כל מילה, אני קראתי בספר. כן, אני שאלתי את עצמי, כן, איזה... עם קצת הסמכת בזה. אני לא אספר לך מה זה עשה לי בגוף. וחשבת שיהיה לזה קהל בישראל, ישראל די שמרנית, עימד שזה יצליח? תראי, בזמנו, כשהלוויה יצאה, כבר היו ספרים שפרצו בז'אנר. הייתה ילד זווטיסקי שהגיע עם תחרה בצבע, שהוא גם לא עדין, כאילו, הוא רומנטי, הראו אבל גם שם הסקס הוא, כאילו, היא אומרת את המינים כמו שצריך, היא כותבת את המינים, היא לא הולכת... אני, עוד פעם, אני צרפתייה, סקס פחות מביך אותי. זה לא מביך אותי אה, כמו ש... אנחנו צריכים ללמוד קצת מכם. אה, לא, לא דווקא, אני חושבת ש... אז אה, זה לא היה לי... חוץ מזה שכשכתבתי את הספרים, כתבתי כדי ללמוד עברית. בהתחלה, אה, בראש שלי, אף אחד לא יקרא את זה. בעלי, אחרי שהוא קרא את כל הכתב יד, הוא אמר לי, ברור לך שאת מוציאה לי את זה לאור, ופה התחלתי את התהליך בטא, אבל בהתחלה זה היה לעצמי, אז... הלכתי עד הסוף, ובאופן כללי אני אוהבת ללכת עד הסוף. כשאת כותבת, ו... את חושבת על קהל היד? מי האנשים שיקראו את, ה את הספרים האלה? אז אני אגיד לך מה, כשהתחלתי לכתוב את סטילר, עם הלוויה לא. כי עם פעם, עם הלוויה כתב, כן. זה היה גם בשביל זהו. תרגול בעברית, כן. וגם משהו שכבר הרבה זמן הסתובב לך בראש, חלמת לכתוב עליו. עם סטילר, אני כבר הייתי קצת יותר מעורבת ברשתות, ראיתי ביקורות. לפה ולפה, אגב, ביקורות טובות, כאילו כל בז חיובי על הלוויה הכניס אותי למחסום עם סטילר. ו... וכאילו זה... ראיתי את עצמי באיזשהו שלב, קצת מחליפה את הסגנון שלי, כי נזכרתי שמישהי פעם שזה לא, לא, היא לא אהבה, ואז אמרתי, לא, רגע. אנחנו לא יכולים לספק את כל העולם. אז לא, אמרתי, או שאת כותבת כמו שרון חנגינט, או שאת לא כותבת בכלל. ומאותו רגע אני פשוט נתקתי. סליחה, מהפייסבוק, מכל הרשתות, הפסקתי לקרוא ביקורות. ממש, כאילו, אם במקרה הייתי נכנסת לפייסבוק ורואה תמונה של הלוויה, ורואה שכתבו כזאת סקירה, לא הייתי נכנסת לסקירה, לא קוראת ביקורות, לא שום דבר. הפסקתי, כדי שאני אוכל לכתוב כמו שאני רוצה לכתוב. אז כן, אני מנסה מאוד לשמור על זה. אני רוצה קצת שנדבר על הלוויה הלוחמת ועל האריה האגדי. וקצת אפנה לקהל כדי לספר קצת על הדמויות. יש לנו שתי דמויות מרכזיות אשר מובילות את ארבעת הספרים הראשונים. גיבורת הספרים, הלביאה הלוחמת, היא בחורה בשם אלה אברמוביץ', צעירה יפה, ממש היא מעוררת השתאות, היא חכמה, אפשר לומר גאונה, היא חזקה פיזית. היא בוגרת 8200 וסוכנת מוסד. הבחורה הזאת נכנסת למערכת יחסים עם איש עסקים בשם אנטוני ספקטור, האריה האגדי. איש עשיר שיש לו בעיות שליטה בכעסים וחיבה מיוחדת לסקס קינקי. ומה שמתחיל כהתעללות של בוס מתעמר, הופך להיות... לרומן סוער ואפל, ואז לאהבה גדולה שעוזרת לפצעים והטראומות של שניהם להחלים. אז אני חושבת שנתחיל עם הגיבורה שלנו, אלה אברמוביץ'. היא סוג, היא סוג של סופר-וומן, כמו שתיארתי עכשיו, אבל החיים שלה לא פשוטים, נכון. וזה בלשון המעטה. הם מלאים בכאב וקושי. ואת נוגעת שם בכל מיני נושאים. את נוגעת ביתמות, בפיגוע, סצנות קשות של אלימות מינית, אונס קבוצתי, אפילו התעללות של הדודה שמגדלת אותה. נכון. את נוגעת בנושאים כל כך קשים ועמוקים, ואני שואלת את עצמי, מה מניע אותך לגעת בנושאים האלה ולכתוב עליהם בצורה כל כך גרפית? Um, הגרפיקה זה מה שאני קוראת לזה ביום. Okay. כשאני מגיעה ומביימת ומב... סצנה, מאוד מאוד חשוב לי שהקורא ירגיש כמו זוב על הקיר שרואה, מרגיש כל דבר שהגיבורים מרגישים. يعني, אם הקורא לא ירגיש בכל ספר שהוא, הוא לא יתחבר לספר. גם yeah, אם נכון. הוא יסנה את הספר, מבחינתי הוא שנא אותו, הוא הרגיש משהו והוא יזכור את הספר. הוא עבר איזשהו תהליך חגשי. גם אנשים שכאילו לא אהבו את הלוויה, אפילו הלוויה הוא מאוד שנוי במחלוקת. זה לכאן או לכאן, שעפו עליו, או ששנאו אותו ממש. אבל גם אלה ששנאו אותו, הם, הם זוכרים בדיוק למה הם שנאו אותו, והם זוכרים את הגיבורים, זה הכי חשוב. שהם לא ישכחו, שהם לא יהיו אדישים. אז היה לך צורך לזעזע? כן, אבל... אם, אני, אם כן. אני מזעזעת, אני מזעזעת עד הסוף. והיה לך צורך להעביר מסר? כן, זהו, המסר מופיע בסוף הארי הגדי, לא נעשה ספויירים לילדים. יש הרבה מסרים. בספרים, גם מה שאמרת על הגיבורה, שהיא מושלמת והיא הכל וזה, אבל החיים שלה, כאילו, זה מסר, כאילו, היא לא מושלמת, היא יכולה להיות כמוהו. לא תמיד מה שאתם רואים בחוץ. בדיוק, זה גם המסר, כאילו, מבחוץ זה החלום, כאילו, כולם רוצים להיות כמוה, אבל אף אחד לא היה רוצה לחיות את החיים שלה. זה גם סוג של מסר. אני חושבת, אני פשוט, בגלל שקראתי כל מילה, אז אני חושבת, איך... איך מדמיינים את הסיטואציות האלה של האונס הקבוצתי, של ההתעללות המינית? אני שואלת, מאיפה זה מגיע לך? נפגשת למשל עם נפגעות אלימות מינית? כן, כן. אלא, אמרתי את זה כבר באיזשהו רעיון, היא, כדי לכתוב את הדמות שלה, היא... עשיתי מחקר על ארבעה נשים, בוא נגיד שיש ארבעה נשים שהן מחכיבות את אלה. אחת היא יתומה, אחת היא לוחמת, אחת היא קורבן של אלימות קבוצתית, ואחת היא גאונה. והן בעצם מחכיבות את הדמות את של הדמות אלה. שלה, נכון. אז כן, כאילו, עשיתי את המחקרים האלה כדי להחכיב אותה, כאילו, כדי לבנות את הדמות ככה. אפשר להגיד שממש לקחת סיטואציות מ... או תחושות שסיפרו לך ונכנסת כן. את זה לתוכה. למשל, בתשוטות הראשונות, זה אחת הטעויות שעשיתי עם, ה... עם הלוויה, זה שכתבתי לפני המחקר. וכש... ברגע שהיה לי כל הכתב יד שכתבתי, ואז אמרתי, אוקיי, תתחילי לחקור את זה, את זה כאילו נקודתית. והבנתי ש-90% ממה שכתבתי לא היה נכון, אז גנזתי הכל וכתבתי מחדש. מדהים. ובתשוטות הראשונות, אלה אברמוביץ' היא בחורה חופשייה, היא, היא, היא מבלה עם בחור באיזה בר, וטוב לה, היא חוזרת איתו הביתה, היא יכולה לשכב איתו. וכשחקרתי את הבחורה, כאילו, שעברה את האונס הקבוצתי, הבנתי שזה לא ככה, היא נורא נכתה, כאילו... לתת למישהו לגעת בה, אפילו כאילו, זה, וזה בכלל, זה לא... היא כבר מצולקת. בדיוק, אז זה, זה, זה בא ממנה. זה לא היה בדמות, כאילו, זה, זה היה התחושות שהיא מתכווצת, שנוגעים בה, שהיא עושה צעד אחורה כשגבר מתקרב אליה, זה, זה, זה דברים ממנה. אבל היכולת שלך המדהימה הזאת להיכנס לתוך דמות, רק מזה ששמעת חוויות של בנות שעוברות את הדברים האלה. זה כאילו נכנסת לאור שלהם, נכון. והצלחת לצייר, את יודעת, עוברת מחשבה אצל האדם שקורא, מה, היא עברה את זה? מה, זה קרה לה? כי איך היא יכולה להיות כזאת אותנטית? כאילו לקחת את מה שהם סיפרו לך, ונכנסת את זה לעצמך, ודבררת את זה דרך הגיבורה. אז זה הכתיבה הגרפית. זה הגרפיקה זה לא רק בסקס, זה ובצו... בעצם, זה בהכל. הכתיבה שלי היא גרפית, כי לכל דבר... אני רוצ... אז אני לא, לא בוחרת להיות גרפית פה ופחות גרפית פה, להפך, אני רוצה שהכל יהיה אחיד, הכל יהיה גרפי, כדי שהקוראים יחווה באמת כל דבר. <אח> גם את הקטעים השמחים, גם כשהגימורים הם מתאהבים והכל טוב, והסקס שלהם בשמיים, וגם את, ה... את הזעזוע. זה מאוד מאוד חשוב לדעתי, שקוראים, זה... לי זה חשוב, אני רוצה לדעת שכשהקוראים קוראים את הספרים שלי, הם, הם יכולים לחייך ולצחוק ולבקוד ולזוז באי נוחות על הספק עם משהו שהם קוראים. כאילו, אני, אני... זה מאוד חשוב לי שהם יחוו קשת רגשות מאוד מאוד גדול. ואני חושבת שזה הסוד של ההצלחה של הסדרה הזאת. נכון. כי הם חוו, הם, הקוראים חווים את זה. הרגישו דברים, הם, נכון. הם, הם חווים אפילו מחסום קריאה אחרי ש, שהם מסיימים. כאילו, הרבה זמן הם לא מצליחים... לפתוח ספר אחר, קשה להם. אני רואה תגובות כאלה כל הזמן <laughs> <laughs> בפייסבוק, וזה משהו שהוא חשוב. אז כן, בגלל זה הגרפיקה בכתיבה היא חשובה לי. אני גיליתי בספרים שלך שאת מחפשת צדק. בכל אופן, הדמויות שלך מחפשות לעשות צדק. ובעיניי, את סוג של לוחמת צדק. וזה משהו שמאפיין אותך בחיים. כאילו, ממה זה נובע? זה נורא מצחיק, כי זה כל כך מדבר דווקא על הטרילוגיה השנייה. אוקיי, okay, כן. את יכולה להרחיב. כאילו, א... אני לא רוצה לעשות ספוילרים, כי כל דבר על הטרילוגיה יש היא ספוילרים, אבל הגיבור, זה מה שהוא עושה. כאילו, הוא יילחם כאילו, במערכת שאמורה להביא צדק, בשביל לצדק שהוא מאמין שכאילו אה, זה צריך אה, להגיע. האם אני ככה בחיים אמיתיים? אני לא חושבת. אני דווקא בן אדם הוא רגוע, אני אלחם על דברים שכאילו, על עקרונות, על פרינציפים, או דברים כאלה. חוסר צדק מערער אותך, כאילו, כן. את רוצה לפעול. כן, חוסר צדק מאוד מאוד מערער אותי. כן, יכול להיות. כי הדמויות שלך רודפות צדק. כן, אז... ובסוף זה בא לידי ביטוי. כן. טוב, אז בואו נדבר קצת על הגיבור האגדי, אנטוני ספקטור. זה גבר שמשיג תמיד מה שהוא רוצה, תמיד הוא אומר את זה אפילו בספר. הוא גבר חזק ומחוספס, ממש מודל הגבר החזק, האמיץ. ואנחנו חיים עכשיו בעידן שמעודד גברים להוציא את החלקים הרכים יותר שלהם, במרכאות את החלקים הנשיים שלהם. וכאן את מעמידה אדם חזק, מחוספס, שאולי אנחנו, הנשים בסתר ליבנו, עדיין רוצות את ה... האיש החזק שיציל אותנו. השאלה, איך את מנתחת את אנטוני ספקטור? אנטוני ספקטור היא אחת הדמויות הכי מורכבות שכתבתי. המשחק עם אנטוני ספקטור זה שבלביאה הלוחמת, התפקיד שלו הוא תפקיד של אנטי גיבור. ובערי האגדי הוא גיבור. כל המשחק היה להפוך אותו לגיבור בלי לרכך אותו. זאת אומרת שבערי אגדי הוא אפילו... אני מציירת אותו, אפילו יותר אכזרי ממה שהוא היה בלוויה. עד כמה שבלוויה לפעמים הוא היה קשה. והרי אגדים מבינים, והוא, וגם מבינים עד כמה רחוק הוא יכול ללכת למ, ל, לצדק שהוא מאמין לו. אמ�, לגבי מה שאמרת על, על הגבר החזק והכל וזה, זה, זה, ה, הדמות הגברית שלו יושבת בתבנית של הז'אנר של אז, כשכתבתי את הספר. ב, כאילו, הוא יצא ב-2018, אבל אני התחלתי לכתוב אותו ב 2018 13, 14. Um, היום זה נכון, מה שאת אומרת, זאת אומרת, היום בגלל הרבה תנועות ווק פרוגרסיביות וכל הדברים האלה, יש הרבה מאוד שיח היום על הספרים שלא היו לפני חמש, חמש שנים. זה אונס, זה לא אונס, זה כן אונס, זה כאילו כל מיני, הגיבורה אומרת כן, אבל יש, יש שיח על זה שכאילו הוא אנס אותה, לא אנס אותה, על איזשהו סצנה. בסדר, אני נותנת את לשיח הזה להתקיים, כי uh, זה שיח שמתקיים דווקא לקהל יעד צעיר. שהספרים הגיעה אליהם דרך הטיקטוק, פתאום הוא הפך לתופעה בטיקטוק, וזה נורא הפריד אותי. כשהספרים הגיעו לקהל יד הצעיר הזה, בנות בניות 13, 14, 15, פתאום התחילו לכתוב לי הודעות, ואמרתי, וואו, רגע, הם יראו באנטון אספקטר איזה מין אידאל גברי, הוא, הוא ו... בטח לסי... גבר אלים. ודווקא הם עוררו את השיח הזה. כאילו, הם גילו את הנקודה הזאת? כן, זאת אומרת, כאילו, אצל, כאילו, בהתחלה כשכתבתי את הז'נה לנשים בוגרות, אז הן יכולות לעשות הפרדה בין פנטזיה. ברור. פה, כאילו, את אומרת, ילדה בת 13, 14, 15, מה היא תחשוב? ודווקא הם, ואז נורא שמחתי, למרות שכאילו, עדיין, אני אני עדיין, בכל כל הזדמנות, אומרת, כאילו, שזה ספרים כאילו למבוגרים יותר, ולא ל... אבל עדיין שמחתי שדווקא הם, הבנות האלה, לקחו את השיח לשם. אבל אה, באופן כללי, כל, כל מה ש... אנטון איספקטור הוא היום דמות שבגלל הרבה מאוד תנועות ברורות פרוגסיביות, הוא דמות שאולי לא פה בארץ, אבל יותר בצרפת וארצות הברית, הוא דמות שהיא לא פוליטיק, פוליטיקלי קורקט פורט. לכתוב אותה. אני, כשאני מעבירה את הכתבייד של העורכת שלי, אני תמיד אומרת לה שני דברים, אני לא רוצה פוליטיקלי קורקט, ותקני לשוני. זה שני הדברים שאני לא רוצה בספרים שלי. אז... אני יודעת, אז, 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 כי ככה זה בחיים. גיבור, גם גיבור במלחמות וכל זה, יכול להיות אדם מאוד מורכב, יכול להיות, יכולים להיות לו פנים לכאן ולכאן. אנשים הם לא רק סמל של גיבורים וכל זה, ואין להם צדדים יותר אפלים, ששם הם פחות... אז... תראי, בספרים אני, אני כותבת בגוף ראשון. ובזמן רב, זאת אומרת שאני כותבת את המחשבות שלה, של הגיבורים. אנחנו לא חושבים פוליטיקלי קורקט. אנחנו יכולים להיות אה, פול, מאוד פוליטיקלי קורקט אה, בציבור, ברעיון, בכל דבר. כשאנחנו מדברים בעבודה, במחשבות שלנו, אף אחד לא פוליט... פוליטיקלי קורקט. נכון, אז נכון. אם אה, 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 הגיבורים שלי יתחילו לחשוב פוליטיקלי קורקט, לא לדבר, אבל לחשוב, לא יאמינו להם. נכון. ואני כותבת על דמויות מאוד קיצוניות, יפות מדי, חכמות, הן לא אמינות, אבל אני חייבת שהקורא יאמין להם. כדי להאמין לסיפור. תאמין עודה... לי שמאמינים להם. אז זה, אז זה, אז זה, אז, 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 אז אני לא אכתוב פוליטיקה קורקטית לא אף פעם. את מתאהבת בדמויות שלך? כן. יש לך כאלה שהן מועדפות עלייך? אין לי דמויות מועדפות, אני אוהבת את כולן, כל אחת בגלל הסיבות שלה. מאוד קשה לי להיפרד מהדמויות. את חולמת לא... עליהם בלילה? כאילו, כן. חושבת מה הם היו, 아... איך הם היו מגיבים לכל מיני... עד בילה. שהספרים יוצאים, אני חולמת עליהם בלילה. ברגע שהספרים יוצאים לאור, אני מפסיקה לחלום עליהם. אני מגעגעת אליהם. מבחינתי זה בחרידה מכל דבר. הרבה רוצות אה, אה, איזה המשך של הלוויה. אני לא יכולה לכתוב על הלוויה יותר. כי זה כמו לחזור לאקס. <laughs> נפרד איתי <laughs> <יפה>. מאנטוני <laughs> ומאלה. <laughs> ביום של ההשקה של האריה האגדי, אני בכיתי את חיי אחרי... ברור, זה מה היה... זה? היה לי דיכאון אחרי זה, כמו פחידה ממש. <laughs> נפרדתי מהם, ואני מבלה איתם המון שנים. זה 15 <laughs> שנים איתם. אז נפרדתי מהם, ו... ואחר כך, וגם ,Eh, הטרילוגיה הזאת, להיפרד מהם בכלל, כאילו, <theor package> אם, <much Schools> אם זה היה תלוי בי... נכון, ואני אותך לגבי הטרילוגיה הזאת, אחרי שביליתי איתם כל כך הרבה שנים עם הדמויות האלה, פתאום לעשות סוויץ' ולעבור לסיפור אחר, אבל תכף אנחנו נדבר על זה. יצא לך לקבל תגובות, ככה את יכולה לשתף, מכל מיני קוראים, קוראות, שפתאום ראו את ה... את ה... סיפרו לך סיפור אחר ממה שאת רצית לספר, או הבינו דברים בצורה שונה, או ראו פתאום דברים אחרת ממה שחשבת עליהם. כאילו על... את רוצה... אני רציתי לספר משהו אחד, והם הבינו משהו אחר. או הבינו משהו אחר, או לקחו את זה והעצימו את זה למשהו אחר. כן, על הצנה הזאת שסיפרתי לך, שאמרו שכן אנס אותה, לא אנס אותה, זה, זו צנה שאני יודעת שהיא מאוד מזעזעת. אני הזדעזעתי, הזדעזעתי כשכתבתי אותה, כי גם לא תכננתי אותה ככה. לפעמים הדמות עושה מה שהיא רוצה, ואני לא התכננתי אותה ככה, והיה לי מחסום אחר הצנה הזאת. ואז כאילו היה איזה שיח כזה שכאילו... ממש שיח, חלק אמרו הוא לא אונס אותה, חלק אמרו הוא כן אונס אותה. זה יכול להיות מין בהסכמה מפוקפקת או משהו כזה, אבל אני לא רואה בזה אונס. אבל... היו כאלה שכן ראו, בהתחלה אמרתי, אין, מה פתאום, אין מצב, אבל היו שאומרים את זה, כאילו יש קורות שיש ככה, חוות את זה ככה. אז אמרתי, אוקיי, כאילו, אם הם חווות את זה ככה, אי אפשר כאילו... אוקיי, כנראה שיש הרבה דעות כאילו לזה, אני מקבלת את זה. כאילו, זה לא שאני לא מקבלת, אני יודעת שכתבתי סצנה מזעזעת, את זה אני יודעת, ואני, ו... ו... ודווקא אני מישהי, הדמות שעצבנה אותי בסצנה הזאת זאת היא, כי היא ויתרה על עצמה. כשהיא אומרת לו, כן, היא מוותרת על עצמה, וזה עצבן אותי, כי הלוויה היא לא הייתה אמורה לוותר על עצמה, וזו גם לא סצנה שתכננתי ככה, תכננתי משהו, ולאחר מכן אני גם נוקמת בה על זה. אז כאילו, זה... אני רציתי כאילו להעביר את המסר הזה, ש... תראי איך הוא רע אליך כשאת מוותרת על עצמך. Oh, או, זה אח... מסר חשוב מאוד. בדיוק, כי אחר כך הוא משתמש בזה, הוא, י... הוא ידע כמה זה היה לה קשה לעשות את מה שהוא רצה שהיא תעשה, ואז אחר כך, כדי לפגוע בה, הוא ישתמש בזה כדי לפגוע בה, וזה ירסק אותה, וזה בדיוק היה מסר, זה כאילו, את ויתרת על העקרונות שלך, על הדת, שלך, על הכל כדי לספק אותו, וזה חזר לך בפרצוף. וזה היה המסר, כי הולכת תבטאי. מסר עמוק מאוד. אם לא היית מוותרת, הוא היה מכבד אותך יותר. זה היה המסר. הם לקחו את זה למקום אחר של כן אונס, לא אונס. זה לא היה השיח שרציתי שהתנהל סביב הצצנה הזאת, אבל זה טוב שזה מתנהל. נכון. זה מצוין שזה מתנהל. כן. זה מעמיד דברים בשאלה, ואפשר לבחון את זה, ואפשר ללמוד מזה. נכון. רוב הקוראות שלך, מי הן? הן נשים בעיקר? יש יותר ויותר גברים, יש זה לי... זהו, רציתי לשמוע את זה. האם קיבלת פעם איזה פידבק מגבר? האם באמת... מלא. במיוחד בשנים האחרונים, במיוחד במלחמה, שולחים לי תמונות של הספרים בלבנון. שולחים לי תמונות של הספרים של חיילים, מילואיניקים בין הריסות בעזה, קוראים את הספרים. יש יותר ויותר גברים שקוראים, הם חוזרים הביתה, מילואיניקים, והם שולחים לי הודעות. כמו למשל, דוגמה חייבת. כמו שחזרתי מהמילואים, הייתי צריך יומיים להתנתק מהמלחמה, והמשכתי את הספר, ותודה רבה, וכל מיני דברים כאלה. יש יותר ויותר גברים שקוראים. זה מדהים בעיניי, כי אם הוא רצה להתנתק, זה באמת, בספרים שלך יש, את גורמת לאנשים להתנתק. סיפרת לך לפני שהתחלנו על גיסתי, היא מספרת שהיא לקחה את הספר והיא לא יכלה לעצור עד הבוקר. וואו, וזאת אישה עם ילדים רבים, שיש לה הרבה מה לעשות, היא צריכה לישון. <laughs> 으… אז אחרי ההצלחה המסחררת הזאת, של הלוויה הלוחמת והאריה האגדי, את עוברת לטרילוגיה החדשה של היהלום הכחול, ואני מבינה כאן שעלילה היא שונה לגמרי. נכון. מה קורה שם? איפה היא מתרחשת? אוקיי, היא מתחרשת בהרבה מאוד מקומות בעולם. דיברנו על כמה זה היה קשה להתנתק, אז... כן, זה... זה... באמת, זה... רציתי לשאול אותך את זה, אבל כבר התייחסת, שהיה לך מאוד מאוד קשה להתנתק. מאוד קשה להתנתק, והדמות של סטילר ושל השותף של ג'וקר, הם נולדו לי הם... ב... ב... בערי האגדי. זאת אומרת, הם, okay. הם נולדו לי באיזה פרק שידעתי שאני גונזת, וכתבתי אותו לעצמי, שיהיה לי הגיוני, ושם הם נולדו לי. כתבתי להם, קראתי להם אפילו גנב אחד, גנב שתיים אז, <laughs> ותוך כדי שאני כותבת, אנטוני קורא להם פתאום סטילר וג'וקר, ואז זה, זה עשה לי טילט. ו ו ו ו ובזמן שאריה אגדי היה ב בעריכה, פתאום אין לי מה לעשות, אז התחלתי להשתעשע עם סטילר וג'וקר, וסטילר וג'וקר, אבל לא הייתה לי גיבורה. ואז הספרים באמת יצאו, ואז הייתי בדיכאון, והכל וזה. <tamam> ו... ממש כמו פרידה, גיל. ממש, כן. ואז יום אחד בעלי בא, הוא אומר לי, וואי, תקשיבי, ראיתי במחשב, וכל מיני קטעים שכתב, שודים, וזה, זה נראה לי מגניב. אולי תתחילי לעבוד על זה. ואני אומרת לו, אבל איזה גיבורה אני אכתוב אחריה אלה אברמוביץ'. כי היא טו... אולטימטיבית. אז הוא אומר לי, תכלס. וזה נורא, זה נורא הוריד אותי כשהוא אמר לי תכלס, כי בעלי הוא בדרך כלל הרים אותי, אבל פה הוא הסכים איתי, כי באמת... והבת שלי הייתה קטנה, היא הייתה בת שלוש, היא התחילה גן תחום חובה, והיא הייתה נורא מתוסכלת בגן, כי כל הבנות היו להן שיער ארוך וחלק, ורק היא טולטלת עם שיער קצר. ספרי לי על זה. <laughs> ואז באיזה יום אני באה לאסוף אותה מהגן, והיא עושה לי פרצוף עצוב, והיא נורא עצובה, ואני אומרת לה מה קרה? אז היא אומרת לי, כולם עם שיער חלק, וקוקיות, וצמות, ורק אם אני מטולטלת, עם שיער קצר. נחזור הביתה, את תגלחי לי את כל הזוועה הזאת, ואז נשמח לי שיער חלק. ובאותו רגע, הבטחתי לעצמי שהגיבורה הבאה היא מטולטלת. ואז אמרתי לעצמי... אני מאוד שמחה. כן, ואז אמרתי לעצמי, אם, אם כאילו קיבלתי מלא ביקורת על זה, שכאילו אלה יותר מדי מושלמת, הולכים לשנוא אותי עוד יותר עד כמה שאני הולכת להעצים את הטלטלים של הגיבורה. וזה היה בעצם, כאילו, זה העיר לי את כל ה... כל העלילה, נגיד. ואז כאילו, פתאום ברגע שהייתה לי את הגיבורה, יכולתי להיכנס לזה, להתחבר לגיבורים, ו ו ולה ולהתחיל לכתוב. אנחנו עכשיו, בימים אלה, ממש מקליטים. אני הולכת מחר להתחיל להקליט את עמנואל, אז אני אכיר אותה, את המטולטלת הזאת. אבל את זה ספר שלישי בסדרה, אז אתה לא תביני כלום. כן, נכון, אני מבינה, כי... קוראים אחרים, אנחנו רוצים להוציא את זה מהר, יש דרישה. Okay. אז קוראים אחרים קוראים את שני הספרים. ו... אבל אני אבין, אני, אני יודעת שבגלל שאת כותבת בצורה כזאת, אז אני אתחבר לסיטואציות ואני אתחבר למה שקורה, I'm גם כבח. אם יהיו לי כל מיני מקומות שהם ריקים. אבל מה הנושאים שם בטרילוגיה? זה, בגדול היא... היא גדלה ביערה, בג'ספר. ג'ספר זה יערה שם, הקיי קיי מאוד חזק, אפילו עד היום. אה, זה אנטישמיות. כן, okay. זה לא אנטישמיות, זה, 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 זה אנטישמיות וגזענות. Okay. כן, זה, זה לא רק נגד יהודים, זה נגד שחורים, זה נגד היספנים, הומופובים, הכל. כאילו זה הנאצים, okay, ה... כן, כן. כאילו הגזע הארי העליון. והיא כאילו מאמא יהודייה. היא לא מכירה את אימא שלה, אימא היה לה רומן עם האבא, והאבא בסוף לקח את התינוקת, וכאילו אשתו גידלה אותה איתו, והאבא הוא גם ראש הארגון של ה קיי ויום אחד היא שומעת איזושהי שיחה שהיא לא הייתה צריכה לשמוע, היא עובדת בדיינה. מה זה מגלה ש... לא, היא לא מגלה כלום, זאת שיחה בין סטילר ועוד איזה שודד, היא מוצאת איזושהי מפה של שוד שהם מתכננים. היא לא מבינה את זה, והכל מסתבך באותו רגע. היא שמעה שיחה שהייתה צריכה לשמוע, והכל הולך להסתבך לה באותו רגע. זאת אומרת, אם היא מאוד רוצה לברוח מהיערה הזאת, הוא יעזור לה בתחומה לכל מיני דברים, אבל זה... שמע מרתק. כן. זה מעניין שאת נוגעת בנושאים, אם פה נגעת שם באלימות מינית ואונס והתעללויות, כאן אה, אנטישמיות, גזענות, אלה נושאים כן. ממש שבלבנו. שמקבלים היום, היום, שמקבלים היום גם ביום. משמעות אחרת. נכון כי... מאוד, כן. נכון מאוד. אז איך זה עובד? את כבר חולמת על הספרים הבאים שלך? יש לי מחסום. מחסום טבעי, כמו שהיה לי אחרי, אחרי יש הלידה הזאת. לי... כן. ויש גם השפעה של הקוראים, שהקוראים מאוד מאוד רוצים המשך לטרילוגיה. הם רוצים דמוי ספר על, על... הם כנופיה. כל אחד יש לו כינוי, יש את האקר, את סטילר, את סנייפר, את ג'וקר, את... לכל אחד יש כינוי. והם מאוד דרייבר, וכל אחד רוצה על הדמות הזאת, על הדמות ה... עשו לי בלגן, אז אני צריכה קצת... צריכה להתחבר לעצמך ולהחליט לך... מה את רוצה. מה, מה אני רוצה, אם אני באמת הולכת להמשיך עם האטחילוגיה, או יכול להיות שאני אמשיך בהמשך, וספר הבא אני אתנתק, אני לא יודעת עדיין. אני צריכה כאילו להחליט באמת מה אני רוצה. צריכה למלא את המאגרים שלך עכשיו. כן. להתמלא, כדי... אבל האמת שגם כיף לו לא לכתוב. כיף לילדים. מנוחה. כיף לי. לא, ילדים גם כאילו... כאילו, אנחנו עושים יותר דברים, פתאום זה היה, לא, אני לא צריכה, כי לכתוב זה לא, את עובדת משמונה עד חמש, זה מתי שזה בא לך. וזה כיף לכולנו בבית, כרגע שאימא לא כותבת, אז זה <laughs> כאילו... יותר משפחתיות. <laughs> כן. יש לך חלום שקשור לכתיבה שעדיין לא מימשת? <laughs> <laughs> האמת שהגשמתי יותר מהחלום שהיה לי, אז כאילו... איזה כיף של כן, תשובה, איזה כן. כיף. <laughs> כן, כי אני כל יום אומרת תודה. <laughs> אני מאחלת לך... <laughs> תודה רבה. שכל הזמן... תכבשי חלומות שעדיין לא חלמת אותם. זה קרה וזה יכול לקרות לך שוב. אמן. אז תודה רבה לשרון חיון גינת, ששיתפת אותנו במסע הכתיבה שלך, ונתת לנו הצצה קטנה לחייך כסופרת. תודה רבה לעידן מלול ושלומי גילר על הטכנאות. תודה רבה לאוה קקון על ההפקה. תודה לכם. מאזינים וצופים יקרים שהייתם איתנו. ניפגש כאן בקרוב לכליטת אומן הבאה.